אחיי ואחיותיי היקרים, בזמן הקשה הזה, בו עם ישראל שילם ביוקר מאוד, יותר מ-1,500 הרוגים, אלפי פצועים, שבויים, משפחות הרוסות, כל יום לוויות, שילמנו ביוקר על המחלוקת. אם רוצים לנצח, זה רק באחדותנו. רואים ערבות הדדית בצורה מפליאה, אין דתי, אין חילוני, אין ספרדי, אין אשכנזי, אין ימני, אין שמאלני. כולם עם ישראל, אנחנו בנים של השם, חותמים ומקבלים על עצמנו אחדות לנצח. בורא העולם יראה מיליוני חתימות שהבנים שלו קיבלו על עצמם לאהוב אחד את השני. נמשיך באחדות, אבל לא רק לנצח, לנצח.